כן, עמרי, מה אתה מספר לנו היום על הטעימות פה? דור, תעביר לי את הגליד הזיתים רגע. יש לך פה את הגליד הזיתים, יש לך פה, כן. זה הגליד הזיתים. רגע, אני אקח שנייה מעלי דפנה. מעלי דפנה. כן, שנייה, זה מעלי דפנה. וואי, נקודה מערב, הלבנדר. וואי. מה עם הלבנדר? מה אתה אומר עליו? מר. מר. אבוקדו, אני חייב לעשות את האבוקדו הזה. תן בראש, תן. מה? וואי, חווה אלברשטיין. איזה מגניב. תשמע, אבוקדו מעניין, אבל הזיתים, הזיתים נצח, אחי. תשמע, אתה רואה את זה? זה קופי בין עם ווייט שוקולד, זה אש. טוב. ואז הגיע דרקון.